נחס זה אליהו. ככה אמרו חכמים. מה שאפשר להבין בשלושה אופנים. א', כפשוטו, הוא חי הרבה שנים. אפשר להבין את זה על פי רזי תורה. בסוד הגלגול. אפשר להבין את זה במובן התפקודי, המעשי. הוא מתנהג, אליהו, כמו פנחס. קנאות, קנוקינטי, השם צבאות. הוא השיב, קינאתי, וקינאתי לו את בריתי שלום, אשר קינא לאלוהיו. אבל אפשר לומר שהוא חי הרבה שנים. כל כך הרבה שנים לחיות. יד השם לא תקצר. אבל במה זכה? דווקא הוא לחיות כל כך הרבה שנים. תשובה. בגמרא, לא זוכר, חגיגה דף ה', דף ד', דף ה', מלאך המוות אמר לשליח שלו, הגיע הזמן של מרים למות. מרים מגדלת ילדים. מה? מגדלת שיער. היא ספרית, משהו כזה. והשליח טעה. ולקח מרים מגדלת ילדים, גננת. טוב, נו, להחזיר. לא. אם כבר הגיע לשיר. כמובן, זו סוגיה מאוד מסובכת. איך מלאך המוות שולח שליח? איך השליח טועה? איך לא מתקנים את הטעות? מוזר מאוד. אבל זה לא הנושא שלנו. ברור שהכל שייך לסדר הנהגה אלוקית, גם השליח, גם הטעות, גם להשאיר, הכל אלוקי. אבל הגמרא שואלת ואומרת, אבל מה קרה? לאותם השנים. עכשיו, השנים של מרים מגדלת ילדים, הם הלכו לאיבוד. אומרת הגמרא, אם יש תלמיד חכם שמעביר על מידותיו, נותנים לו. מה זה מעביר על מידותיו? הוא לא עושה עניינים. הוא מוכל וסולע. נותנים לו את השנים האלה.
ופנחס העביר על מידותיו. איך אתה יודע שהוא העביר על מידותיו? כי היו מבזים אותו. רש"י, לפי שהיו השבטים מבזים אותו. מי זה השבטים? כולם. כל עם ישראל היה מבזה אותו. הראיתם בן פוטיזה, שפיתם אבי אמו עגלים לעבודת כוכבים, והרג נשיא שבט מישראל. כי פנחס בן אלעזר. אלעזר לקח לו מבנות פוטיאל. פוטיאל זה יתרו. כלומר, אימא שלו הייתה הבת של יתרו, אלעזר. גם משה רבינו בת של יתרו. ויתרו היה עובד עבודה זרה. עובד עבודה זרה זה אדם אלים. ולכן הוא הורג. יש לו דם, יתרו, שזורם לו בתוך הגוף. ולכן הוא עשה מה שעשה. וכל השבטים היו מבזים אותו. וקוראים לו רוצח. יש לך דם רצח שזורם בתוכך. רצח בעיניים מיתרו. מה ענה פנחס? הוא לא ענה. הוא ספג. אם היה רוצה לענות, היה לו מה לענות. היה יכול לענות שיתרו... רגע, עוד לא אמרנו כלום. שיתרו יתקרב לעם ישראל, ויתרו יתגייר, ושביתו בוודאי צדיקה, שאביו יתחתן, אלעזר, הכהן. מה, אתם גם רוצים ללכלך את אלעזר בן אהרון? גם אלעזר אתם רוצים ללכלך? בגלל שהוא התחתן עם בת של יתרו? ומשה רבינו עצמו, הוא לא התחתן עם בת של יתרו? היה יכול לענות דבר כזה. היה יכול לענות עוד משהו. נכון, הרגתי אדם אחד. אבל לפני שהרגתי אדם אחד, לא מת אף אחד. והיו המתים במגפה 24,000. ואז, אחר כך, זה נעצר. אם הוא לא היה עוצר, מה היה קורה? ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. הייתי מכלה את כל עם ישראל. אז הוא הציל את כל עם ישראל. יתר על כן. ויאמר משה אל שופטי ישראל, הרגו איש אנשיו הנסמדים לבעל פעור. כל שופט, את האנשים שהוא רואה הנסמדים לבעל פעור, להרוג. כמה זה אנשיו? לפחות שתיים. כמה היו שופטים? שרי עשרה, 60,000. שרי 50, 12,000. שרי 100, 6,000. שרי אלפים, 600. סך הכל, אומר רש"י, 8 ריבו ו-8,000.
88 אלף שופטים. כל אחד רק 2. 88 אלף כפול 2, 176. ועוד מתו במגפה 24 אלף. סך הכל 200 אלף. 200 אלף אנשים מתו. 24 אלף במגפה, ועוד 170 אלף. על ידי השופטים. למה 24 אלף לא על ידי השופטים? כי שופטים צריך עדים והתראה, ולא תמיד היה. כל פנים מתו, שליש עם ישראל. כלומר, מה שריבונו של עולם אומר, ולא חיליתי בני ישראל בקנאתי, זה לא מילים בעלמא. זה לא אחד אומר לשני, אם אתה מאבד לי את העיפרון, אני הורג אותך. גוזמה. פה שליש עם ישראל מת. ופנחס הרג את זמרי, ואז, מה כתוב שם? ותעצר המגפה מעל בני ישראל. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל וקנו את קנאתי בתוכם ולא חילי את בני ישראל בקנאתי. אז יכול לומר, נכון, אני הרגתי אדם אחד ואתם הרגתם 200 אלף ואני הצלתי 400 אלף. אז אולי תסתמו את הפה? הוא לא אמר. הוא שתק. וגם, זה לא היה קל להרוג את זמרי. א', היה צריך להרוג את זמרי, אל קובתה. ויתקור את שניהם ואת איש ישראל ואת האישה אל קובתה. רש"י. כגון כיוון בתוך זכרות של זמרי ונקבות שלה. וראו כולם שלא לחינם הרגם. אחרי תגידו, סתם הרגת בן אדם. לא. ככה שיפד אותם. זה היה קשה. זמרי הוא לא חלשוש. הוא במיוחד. הנה איש מבני ישראל בא ויקרב אל אחיו את המדיינית. לעיני כולם, רש"י. נתקבצו שבטו של שמעון אצל זמרי, שהיה נשיא שלהם. אמרו לו, אנו נידונים במיתה. 176 אלף, ואתה יושב ולא עושה כלום? אז הוא לקח אותה והכניס אותה לאוהל. כלומר, פנחס כדי להיכנס, היה צריך לעבור מחסום של כל שבט שמעון. רש"י אומר, וראו כולם שלא הכין הרגם, והרבה ניסים נעשו לו. הרבה ניסים. כמובן, לא יכול לדעת מראש שיהיו ניסים. איך קוראים לבן אדם שנכנס למצב שאולי לא ניסים? מסירות נפש. י' בית ניסים. תרגום יונתן בן עוזיאל. תריסרי ניסים התאבידו לפנחס בזמן דעל בתר גברה בר ישראל לבת מדינייתה. 12 ניסים נעשו לפנחס בזמן שבא אחרי האיש בן ישראל מדינית. נס קדמאי, נס ראשון, דבר אלה מפרש יתון ולא פרש. היה לו להפריד אותם. אל תעשו עבירה. הוא לא הפריד אותם. אחרת אי אפשר לומר סתם הרגת בן אדם. נסטיניאן, דיסטתם פומהון ולא צבחין, דילו אבו צבחין
הוו משתזבין, נס שני, שנסתם פיהם. ולא צעקו, שאילו צעקו היו ניצולים. כל השבט היה נכנס, והם לא צעקו. נפעלו. נס תליטאי, דכיוון ברומחה, ובר זינון, כחדה, ית גברה בר ישראל בבית גוברי ורד ונינתה בבית בהתת תורפה. נס שלישי, כיוון ברומח ונקבם כאחד את איש ישראל בבית זכותו ואת המדיינית בבית בושת הערבה. רש"י מביא, נס רביעה, דקם רומחה דאתר בכבזה ולא השתמת. נס רביעי, שעמד הרומח במקום הנקוב ולא נשמט. נס חמישי, כד סובר יתאון, הזדקף, שיקפה נטל מיני הדנפק. נס חמישי, כאשר נשא אותם, לקח את שניהם על הגב. הזדקף המשקוף, והוגבה ממנו עד שיצא. נס שתיתאה, סובר יתון בכל משר יתד ישראל, דאבה שיטה פרסה ולא השתלהה, נס שישי נשא אותם בכל מחנה של ישראל, שהיה אורכו 6 פרסאות, 24 קילומטר, ולא התעייף. נס שביעי, זקיפינון בדרה ימיני, למחמי כולון, קרבוי ולא יחילו להנזקותי. נס וי, זה כפם בזרוע ימינו לעיני כל קרוביו, ולא יכלו להזיקו. נס תמינאי, דהיתה שנעה, רומחה, ולא יתבר מן מטולה. נתחזק עץ ידית הרומח, ולא נשבח מן המסע הכבד. סחב אותם על הרומח. נס תשיעאי, דהיתנגד פרזלה כשיעור תרוויון. ולא ישלפו מיני, שנמשוך הברזל בשיעור שניהם, ולא ישלפו ממנו. נס תסיראה, אתה מלאכה, והפכית את המלרע, וגברה מלאל, דייחמון כל בית ישראל, דיית חיסוד העון. בא המלאך, הפך אישה מתחת, ואיש מלמל, שירו כל בית ישראל, חרפתם. נס חצרה, דאית נטרו כת חיין, עד זמן דהליך יתון, בכל מה שאתה מין, בגלל דלא יסתעב כהנה בעלי דמיתה. נס 11, שנשתמרו בחיים! כל זמן שוליחם בכל מחנה כדי שלא יטמע כהן בו אל המת. נס תריסרי דאית קריש עד דמאון ולא אפילו שנקרש דמם ולא נפל. כלומר, אם נס אחד היה חסר, היו מחסלים אותו. אז הוא מסר את נפשו. הסתכן. נכנס לסיכון בלתי סביר. והציל כל עם ישראל. אז הם כל אמר לו, תודה רבה, שקויה, מי שברבותין אברהם ישראל ויעקב יברך את פנחס, פנחס בן עזר בן ארוע כהן וכו', בעבור, בעבור שהרג את המדיינית, בעבור זה, בעבור זה, השם ישראל וירד ואכל ועשו ובעבור זה. ביזו אותו. והוא שתק. מי שמבזים אותו, והוא שותק, כשיש שנים רזרביות במחסן שנים, לא לשאול מה זה, הוא מקבל. וכיוון שביזו אותו חזק, והוא שתק חזק, הוא קיבל כל זה. נכון, לא מזכירים שהיה מן הנעלבים ומן המולווים. מזכירים ש... קנאות וקדושה, אבל זה פשוט. אומר החתם סופר, על הפסוק הנני נותן לו את בריתי שלום, יוב, מם א' ג', מי הקדימני ואשלם לו? השם אומר, מי הקדים אותי, אני משלם. מה פירוש? על פי רוב השם מקדים, אומר המדרש, ויקרא רבה כ"ז ב', השם מקדים ואדם משלם. למשל, השם נותן לו בן, משלם ברית מילה. השם נותן לו גג,
עושה מעקה. השם נותן לו בית, עושה מזוזה. השם נותן לו מקום, סוכה. כסף, לולב. תלית, ציצית. קודם השם נותן, ואחר כך אתה משלם. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה בן אדם שקודם ייתן, ואחר כך אני אשלם. שקודם ישים מזוזה, נשים לו בית. שקודם יעשה ברית מילה, נשים לו בן. שקודם יעשה מעקה, נשים לו בית. שקודם יטיל ציציות, נשים לו טלית. שקודם יבנה סוכה, נשים לו זה. והוא, פנחס, השם לא נתן לו כלום. הוא נתן ראשון. על זה נאמר, מי הקדימני ואשלם לו. זה המעלה של תלמיד חכם המעביר על מידותיו. ממי הוא למד להעביר על מידותיו? טוב, מי למד ממנו? דוד. כל חייו ביזו אותו. נון סטופ. כולל שימי בן גרה. ראש הסנהדרין. אשר קיללני קללה נמרצת. נואף. רוצח. מואבי. צורר, תועבה. זה הכל. ומה ענה דוד? כלום. אמר אבישי בן צרויה, זה לא קשור לרב אבישי צרויה, אני אוריד את הראש לכלב המת. עזוב. השם אמר לו כלל. ספר החינוך מביא את זה. לא תיקום ולא תיטור. אחר כך, אחרי שנהרג אבשלום וכל עם ישראל קיבל, בא שימי בן גרה ואמר, סליחה, חטאתי. אמר אבישי בן צרויה, אז מה? אני מבקש סליחה. הוא קילל את משיח השם. אמר דוד, עזוב אותו, עזוב. מחל. אנשים שביזו את דוד, ואני בחל אותם, כשהם חולים, לבושי שק. עיניתי בצום נפשי. הוא למד מפנחס. מפנחס ממי למד? כמובן. מריבונו של עולם. כי ריבונו של עולם, מוחל על אלבונו. אפשר לקבל ספר תומר דבורה. הבאתי פה ספרי תומר דבורה ב5 שקלים. מי שרוצה יכול לקנות, עכשיו זה כבר 5 שקלים ו10 אגורות. כי זה מי אל כמוך. אפשר לקחת מה... הנה הוא מביא סמר. הקדוש ברוך הוא, אנשים מקללים אותו, מעליבים אותו, עושים עבירות מהבוקר עד הערב. והקדוש ברוך הוא שותק. ולא אומר כלום. מי אל כמוך? זה התחלת הספר. בהתחלה יש הקדמה. ראוי שידמה לקונו, האדם ראוי שידמה לקונו. מי, לא, מי אל כמוך? אורה על היות הקדוש ברוך הוא מלך נעלב, סובל אלבון. מה שלא יחילהו רעיון. הרי אין דבר נסתר מהשגחתו בלי ספק. ועוד אין רגע שלא יהיה אדם ניזון ומתקיים מכוח עליון השופע עליו. והרי תמצא שמעולם לא חטא אדם נגדו שלא יהיה הוא, נתברך.
באותו הרגע, ממש שופע שפע קיומו ותנועת איבריו. ואם היות שאדם חוטא, בכוח ההוא לא מנעו ממנו כלל, אלא סובל הקדוש ברוך הוא. עלבון כזה להיות משפיע בו כוח, תנועת איבריו, והוא מוציא אותו כוח באותו רגע בחטא ועוון ומכעיס, והקדוש ברוך הוא סובל. ולא תאמר שאינו יכול למנוע ממנו הטוב ההוא, חס ושלום, שהרי בתו כוחו, כרגע, כממרה, לייבש ידיו ורגליו, כאין שעשה לירבעם, הושיט ידו אל המצבח, ותיבש ידו. ועם כל זה, שהכוח בידו להחזיר הכוח הנשפה ההוא, והיה לו לומר, כיוון שאתה חוטא נגדי, תחטא בשלך ולא בשלי. לא מפני זה מנע טובו מן האדם, אלא סובל עלבון. והשפיע כוח, והטיב לאדם טובו, והרי זה עלבון וסבלנות מה שלא ישוער. ועל זה קוראים מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, מלך עלוב. פרקי חלות סוף פרק כ"ד, והנו אומרו, מי אל כמוך אתה אל בעל חסד המיטיב, אל בעל כוח לנקם ולאסוף את שלך. ועם כל זה אתה סובל ונעלב עד ישוב בתשובה. הרי זה מידה שצריך האדם להתנהג בה, רצוני הסבלנות. וכן היותו נעלב אפילו למדרגה זו. ועם כל זה לא יאסוף טובתו מן המקבל. אמרו החכמים, שמי שקורא ספר תומר דבורה, זוכה להרבה טובות מן השמיים. ומקיים, כן, ודאי גם מקיים. יתר על כן. פנחס, אני מכיר אותו. הוא היה אדם עדין ורך. הוא לא היה לוחם. הוא לא היה לו כהרומח. הוא לא הרג זוב בחייו. איך אתה יודע? הוא נכד של אהרון. אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, ומקרבן לתורה. אומר הכתב סופר, פה הוא היה צריך להתגבר על טיבו, ולקחת רומח ולהרוג. זה גם מסירות נפש. זה ידוע מה שכתוב. הקריבו מכם קורבן. אמרו החסידים, האדמו"רים, הקריבו מכם, ממך, קורבן. אמר אדמו"ר אחד, זה קשה, אבל שני כבשים בני שנה תמימים. כבש אחד בבוקר, כבש אחד בערב. כבש בבוקר כובס את יצרו, כבש בערב כובש את יצרו. אבל כתוב כובש אצל הליטאים ואצל המרוקאים, אותו דבר. כובש, כובש, סמך סין. מה שלומך? בסדר. תמיד מרוקאי קובע פגישה יום רביעי, שלא ירגישו שהוא מרוקאי, ולא ביום סבת, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום חמישי, יום שישי, אלא יום רביעי. גם המרוקאים, גם הליטאים. מרוקאים וליטאים, אותו דבר. שניהם מפשבת אפרים, שיבולת, סיבולת. פעם היה מורה שהיה או ליטאי או מרוקאי ולימד את הפרשה הזאת. אז הוא אמר, שאלו אותם לומר הוא לא הצליח לומר שיבולת, שיבולת. לומר שיבולת, אמרו סיבולת, אמרו לומר סיבולת. וכל הכיתה צחקה. זה לא יפה לצחוק על מרוקאי ועל ליטאי. על טוניסאים אלה, אבל על מרוקאי וליטאי. באמת. הקיצור, והוא שתק פנחס. פנחס, הוא היה עדין נפש, אבל לפעמים גם עדין נפש
צריך לקחת רומח. מתי? כי הרי כל מי שלוקח רומח אומר, אני... זה לשם שמיים. כל העולם מלא קנאים, שמעליבים ופוגעים וצועקים ומכים, ואומרים, זה לשם שמיים. אנחנו לא מאמינים לך. פנחס מאמינים. א', כי הוא מתלמידיו של אהרן, אוהב שלום רודף ירדיו. ב', כי הוא מסר נפשו. ג', כי הוא מאכל על עלבונו. וד', מה שאומר הקדוש ברוך הוא, למה אני נותן לו בריתי שלום? לא כתוב, אני נותן לו בריתי שלום בגלל שהיה קנאי, בגלל... לא, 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 לא. בגלל שהוא השיב את חמתי מעל בני ישראל. ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. בקינתי. הרי השם קינה. בקנו את קינתי בתוכם. אותו ספר מסילת ישרים. סוף פרק ת' אומר ש... צריך לאהוב את גם ישראל, לאהוב את כולם, לאהוב, לאהוב. אבל בהתחלה, או באמצע פרק ת', הוא אומר, לפעמים צריך קינה, צריך להילחם. זה לא סותר, תלוי. גם בספר אורות, עמוד קופלמן, יש פרק על הקינה. לפעמים צריך לקנה. אי אפשר להשאיר הפקרות, בלגן, פלורליזם של אחיו, הכל מותרים לך, הכל שרויים לך. מה? אתה מתרתן עם מי? אני עם אישה. פרימיטיבי. פרימיטיבי. איזה... הומופוב. שונא גברים. מתרתן עם אישה. תתבייש, זה לא צנוע. זה מה שאומרים היום. פה זה מדינת ישראל. ישראל, כן? גזען. מדינת ישראל. מדינת כל אזרחיה, זה ישראל. גזען. קיצור, מטורפים. ככה היה גם מזמן אחיו. פוסרים על שני הסעיפים. ככה וככה וחצי. תראה, יכול להיות שיש אלוהים, יכול להיות שאין, יכול להיות שאולי, יכול להיות, הוא פתוח, מוצא חן בעיני כולם. יכול להיות האל, יכול להיות אלוהים, יכול להיות הבעל, יכול להיות שניהם. צריך רוחב אופקים. אז זה לא תמיד אפשרי. לפעמים, צריך תקיפות, אבל זה לפעמים, זה יחידים, אדם רגיל שנוהג בתקיפות, זה סתם עצבנות. עולת ראייה, א', שין צדי ד', השבטים היו מבזים אותו, כי באמת, קנאים זה רק מתוהר לבבם לשם שמיים. הם אמרו זה מיזע אמו, לא אלעזר, בן אהרן הכהן. באופן כללי, קנאות זה רע, זה הורס. פה זה יוצא דופן. שכחתי עוד משהו. הוא שאל. ויקום מתוך העדה, אלא ודאי, אלא מתוך מה? העדה, אומר חז"ל, זה הסנהדרין. הוא בא לסנהדרין ואמר, מה עושים? חשבתי שהבועל קויותית בפרסיה קנאים פוגעים בו. קריאנה דאיגרתא לבי פרוונקה, קורא איגרת שיש שליח. לך. קיבל אישור מהסנהדרין. לא כל אחד.
אני אקבל אישור מהסנהדרין? יכול להיות מתעצבן. פעם ביישוב אחד, אנשים דיברו שקרים, הוצאת שם רע, על אחד שהוא נשיא מגויה. לא הייתה גויה, אישה טובה, צדיקה, עלתה מרוסיה, אבל אמרו שהיא גויה. הלך פנחס אחד עם סכין והתנפל עליו. אבל הזמרי, שלא היה זמרי בכלל, היה לו חגורה שחורה, והחזיר לו, ופנחס משותק חצי גוף על כיסא גלגלים. כלומר, אז הזמרי לא היה זמרי, היה צדיק, ופנחס היה סתם עצבני. עכשיו הוא רגוע. כיסא גלגלים וזה. היזהרו. היה פעם תלמיד פה, עולה חדש מאנגליה, קטן קומה, מה שנקרא חנון. ביישן, בקושי יודע עברית, בקושי מבין, זה ביישן, ביישן. יום אחד הלך הביתה דרך שער שכם, התנפלו עליו שלושה ערבים. לא ידעו שיש לו חגורה שחורה, חיסל את כל השלושה. בבוקר הוא בא, אמרתי לו, נו, ערבים עשו לך, אני עשיתי להם. יפה מאוד, חגורה שחורה. גם בנות, חגורה שחורה, יש גברים מטרידים בנות, נוגע בה, שח פרזל, שובר לו את הרגל, שובר לו את היד, שובר לו את הראש, את העיניים, כיסא גלגלים. כשחמישים אלף גברים כאלה ישבו בכיסא גלגלים, נקווה שהשאר יפסיקו להטריד נשים. וזה. אם זה קשה, חגורה שחורה, אפשר חגורה סגולה, בסדר. אפשר. כי נשים זה יותר חלש. זה חגורה, גזעני, אתה אמר את זה. לא, לא, שחורה שלושה דן. כי שחורה יש גם דן אחד, שני דנים שלושה. טוב, בסדר. זה למדו הגנה עצמית. סיפרתי, כשהייתי בני עקיבא, הייתה אנטישמיות, תקפו יהודים ברחוב. אז מנהיגי תנועות הנוער אמרו, החניכים צריכים ללמוד הגנה עצמית. טוב, מה אפשר לעשות? הייתי מרכז סניף, הגנה עצמית. בדקתי מה מתוך כל האומנויות הלחימה הכי עדין. אמרו לי, ג'ודו. טוב, למדנו ג'ודו, גם אני הלכתי. הייתי חוזר כל יום מרוסק לחתיכות, כי מפילים אותך לרצפה. אמנם לומדים ליפול, אבל עד שאתה לומד ליפול וזה, כל הגוף מרוסק, לא נורא. וגם הבנות למדו. אז היה כמובן נוחות בנים, נוחות בנות. הבנות למדו ג'ודו. ובכל מקומו, בכל הסניפים, הבנים נוהגים להציק לבנות, למשוך לו את עצמה, וכל מי שמסך את עצמה, נתנה לו מכה בבטן, ברגל, ששברו אותו לחתיכות, אף אחד לא יטריד. יותר טוב סניף נפרד, כמובן, אבל זה מה שהיה, ושלא לא ימשוכו את ה... אבל אם כבר זה מעורב, ומושכים את עצמות, והבנות מכניסות להם בפרצוף, מאוד נהניתי מזה. זה גם לא נגיעה של חיבה, זה הפלפול. נגיעה של חיבה, לא נגיעה של חיבה, זה כמו רופא. הוא נתרפא לגמרי, הוא לא עשה יותר. טוב, עד כאן פינת הסיפור. אם כן, הוא שאל את הסנהדרין. הוא לא עשה מזה מיוזמת עצמו. כי כל מי שמקנה וכועס, על המקום, הוא צריך ביקורת עצמית. זה באמת לשם שמיים. או שסתם אני עצבני. נשאר לנו רק שאלה אחת. למה הקדוש ברוך הוא רצה להרוג את כל עם ישראל? מה עשו? נצמדו לבעל פאור. נכון, נכון. עבירה. עשו הרבה עבירות.
הפאור, זה, הזכרנו את זה כמה פעמים, זה השורש של כל העבודות הזרות. אלא שבפאור זה גלוי, שזה לחלוך, ושאר עבודות זרות זה מחוסה. זה לחלוך עם כיסוי. אבל באמת כל העבודות הזרות הם פאור. רק פאור מחוסה. הנוצרים הם מומחים לחסות את הלחלוך, שלא יורגש. דוגמה של לחלוך מחוסה, איך קוראים לזה? צעדת הגאווה, מצד הגאווה. חופש, חירות, סובלנות, הכלה, כבוד האדם, קבלת האחר, בלה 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 בלה. אבל זה לחלוך. ילד קטן בן 6, לא יודע איפה הוא יודע, ילדים בימינו יודעים את הכל. הוא אומר לו, על זה הוא עושה צעדה מצד להודיע לכולם שהוא דוחף את הבולבול שלו בטוסיק. לא יודע איפה הילד יודע את הדברים האלה, אבל הוא צודק. על זה אתה עושה מצד? אתה רוצה לעשות עבירות, תתחבא בחדר. עושה מצד על זה. מטורפים לגמרי. לא, קבלת האחר, בלה בלה בלה. ילדים יודעים את הכל. לצערנו. שומעים פה, שומעים שם, יודעים את הכל. פעם האבא אמר, הרב אמר לאבא, תראה, הילד שלך, הוא כבר בבית ספר. אתה צריך להסביר לו. זה דברים, להסביר. שזה לא ייפול עליו פתאום. המורה יסביר, לא, המורה לא יסביר. אתה צריך להסביר. הוא יבין לבד, אתה צריך להסביר. הרב עשה לו את המוות. טוב. אבא, ילד בו, שב מולי. מה אתה רוצה, אבא? הנה תה, הנה ביסקוויט, הנה מיץ, הנה ביסקוויט, כן. מה אתה רוצה, אבא? מה שלומך? כן, מה אתה רוצה? רציתי לדבר איתך על עניינים של גברים. רלקס, אבא, מה אתה רוצה לדעת? בקיצור, יודעים את הכל, לא יודעים איפה הם יודעים, יודעים את הכל. אז זה, הפאור, זה לכלוך. עבודה זרה, מלוכלכת, מטונפת. וזה השורש של כל העבודות הזרות. העולם של עבודה זרה. אין לנו מה לעשות איתו. זה העולם שיגיע לחורבן. וכבר היה פעם חורבן המבול. מספיק פעם אחת. לא יהיה עוד מבול. אבל לא שבנס לא יהיה עוד מבול. הקדוש ברוך הוא ימנע שיהיה. או אנחנו נמנע שיהיה עוד מבול. הפאור, הוא אומר, מה הבעיה? מה הבעיה לפאור? זה טבעי. מה, אתה תשמור את זה בפנים? ולך עצירות? לא, זה טוב, הכל טוב. בלי יסורי מצפון. טוב מאוד, זה טבעי. תהיה אתה, קבל את עצמך כמו שאתה, מימוש עצמי ותבטא, בלה בלה בלה. זה חופש. לא נכון. זה מחלה. זה לא חופש. ולכן, וזה התיאוריה של זמרי. מה זה משנה? המדיינית, לא המדיינית. כולם בצלם אלוקים. צריך לכבד את האדם שהוא בצלם אלוקים. גם המדיינית היא בצלם אלוקים. לכן הוא עשה את זה בעיני כולם. אתה רוצה לחטוא, תתחבא. לא!
זה אידיאולוגיה אצל זמרי בן סלול. וגם, יש לי נטייה כזאת. אסור לדכא נטייה. דכא נטייה? זה גורם לך נברוזה, פסיכוזה, משבר נפשי, דיכאון ולחץ, ופסיכולוג, ולא, לא, לא, לא. לא לדכא. נטיות, טבעיות. זה הרס כל העולם. אומרים, הרמב״ם אמר, כל התורה זה מלחמה נגד עבודה זרה, אבל עכשיו אין עבודה זרה, אז כל ההסבר של הרמב״ם נופל. עכשיו אין עבודה זרה. ודאי שיש. אין עבודה זרה שאדם לוקח פסל ועושה לו מוי מוי מוי. אבל היסוד של עבודה זרה, הפעור, הלכלוך, נתן פורקן, או כל נטיות נפש האדם, ללא גבול, והצדקה וקידוש כל הנטיות, מה אתה אוהב? אני אוהב יצרות עריות. יצרות עריות. זה טבעי, זה בריא, זה חיים. תבוא למקדש האלילי, יש שם קדשות. ואם מי שנמצא עם הקדשות, זה עבודת האל. יאללה! למה לא עשיתם את זה קודם? סוף סוף דת, דת לעניין. שאפשר לעשות, להתנהג בצורה טבעית, וזה בסדר. הייתה פעם בחורה, יהודיה, צרה, חופת נידה. באו שני השושבינים, והייתה עצובה מאוד, באו שני השושבינים של הבחור, אמרו לבחורה, את עצובה, כן. אבל יש פתרון, אבל אי אפשר, חופת נידה. הלכות נידה זה רק איתו, לא עם מישהו אחר. אנחנו במקומו. מה, יש דבר כזה? ודאי, מה. לך יהיה טוב, לנו יהיה טוב, אז גם לא יהיה טוב. נכון. נכנסה להיריון. ראה הבחור שהיא נכנסה להיריון, שלף חרבו, אמר, מי המגיל שעשה לך את זה? אמרה הבחורה, שהייתה מאוד מאוד חכמה. אם יהיו כל חוכמתם של תלמידי ישיבה על כף מאזניים אחת, וכף מאזניים ישנה חוכמתה, מכריע את כולם. אמרה, זה האלוהים. זה מאכזב שהאלוהים נואף, אבל אי אפשר להתווכח עם האלוהים. צריך אמונת חכמים, אמונת אלוהים. ולכן הוא לא עשה לה כלום. אחר כך נולד ילד, היא אמרה, הילד עבר שדרוג. הוא לא בן האלוהים, הוא אלוהים. הוא אלים עצמו. אתה רואה? היה כדאי, אה? כדאי. כלומר, הדת הזאת זה דת שנולדה מניאוף של האל. זה כישרון, אה? מוחמד, נו, לקח 15 נשים. אפילו האסלאם רק מותר 4. לא, מוחמד מותר 15. אבל לקחת גם אשת איש. לא, זה מוחמד, זה המלאך גבריאל. הוא הפקיע הקידושין למפריע. אז הוא התחתן עם אשת איש. אני אומר, מה זה פה? ישראל רודף שמלות מושחת, מוחמד. אבל הנוצרים זה לא מוחמד, זה האל. האל נואף. ויצאו בזול. כי רומא נולדה, לפי הסיפורים שלהם, רמוס ורומולוס מאדם שבא על זאבה. והיא ילדה שני הילדים האלה. התקדמות, לא ניאוף, אלא נשכב בהמה. מזה, ורמוס ורומולוס, איך בעברית אומרים? ארמילוס, נכון?
ארמילוס הרשע. לא יודעים, ארמילוס זה רמוס או רומולוס. יותר דומה לו רומולוס. ארמילוס, רומולוס, רמולוס, רומולוס. נשקף באימה. אבל הנצרות, האל נואף. כמובן, האל לא נאף, זה היא. אתה לא מאמין לסיפור הזה? לא. אבל להם יש תיאוריה, לא יודע איך אומרים בעברית, באנגלית, immaculate conception, השקפת ה-immaculate, הטהרה, התוהה. היא הייתה טהורה, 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 זה מהאל. immaculate conception. מבינים מה זה עבודה זרה? אגב, האפיפיורים לא התרתנו, אבל היו להם זונות ב... כולם היו להם זונות. ולפעמים ילדו ילדים. על פי רוב היו הורגים אותם. אם האמא הייתה בהיריון, הייתה עושה הפלה, ואם היה נולד תינוק, היו הורגים אותו. אבל האפיפיור אחריו לא התבייש. נולד לו ילד. והוא היה אפיפיור אחריו. בסוף הצרפתים אמרו, נמאס לנו מכם, אתם מגעילים. עשו להם אפיפיור פרטי. אז יש שני אפיפיורים. אפיפיור אחד ברומא, ואפיפיור צרפתי באביניון. וכל אפיפיור היה מלכלך על האפיפיור השני, שהוא מושחת. ואני חייב להודות. אלו ואלו דברי אפיפיורים אמיתיים מושחתים. מושחתים. אמרו הפרוטסטנטים, יאללה חבר'ה, אתם עובדים עלינו, אתם לא מתחתנים, אבל עם זונות. אנחנו, אם כבר, עדיף להתחתן. עדיף להתחתן עם אישה, והיא תהיה הזונה שלך, מכל הכרת זונה. אומרת אשתו של הכומר הפרוטסטנטי, תודה למחמאה, בשביל זה אתה מתחתן איתי. והוא לא מתבייש לומר את זה. אבל למעשה, צריך לדעת, רוב הכמרים יש להם נטיות הפוכות. בפנימייה שלהם, כולם על כולם עם כולם בכולם. לא כולם, 99%, כמעט כולם. אז האפיפיור הלפני הקודם, ששכחתי שמו, היה גרמני. הוא אמר שבפנימיות, של המנזרים וכולו, צריך קצת מרחק בין החדרים וכל מיני כללים, הותקף על ידי ארגון ההומוסקסואלים העולמי. למה אתה עושה את זה? אמר, לא, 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 דבריי הוצאו מן ההקשר, לא וזה, התחמק. אחר כך האפיפיור הזה, אחרי שנה, התפטר. למה? הוא אמר, אני זקן. מעניין, שנה לפני כן הוא זקן, אז הוא כבר זקן. ראיינו אותי בארץ. מה אתה אומר לאפיפיור שהתפטר? כאילו זה הנושא שלי. אבל תפסתי את ההזדמנות לעשות חשבון. אני לא יודע למה הוא התפטר, הוא לא מתייעץ איתי. עלה אבל בעיתון של רומא, אוסרבטורי רומאנו, היה מסופר דבר כזה. עשיתי תרגיל לרדיו. היה מסופר בעיתון, שמסמכים אישיים שהיו לו במחשב הודלפו החוצה לכולם. הוא מינה שני קרדינלים לבדוק מי עשה את זה. בסוף הם מצאו, העוזר האישי שלו. אבל עקב זה הם מצאו עוד כמה דברים, שכל צמרת הוותיקן מבלה כל הלילות ברומא, בבתי זונות, ורובם בבתי זונים. וזה דבר שהאפיפיור לא יכול להלום. אמרתי ברדיו, כל הכבוד לאפיפיור הזה, שלא יכול לסבול דברים כאלה. אני נגד הנצרות, אבל כל הכבוד לאפיפיור. כמובן, הכוונה שלי הייתה לספר מה קורה שם, אבל צריך. וחוכמה. ברדיו שלא יפסיקו אותך.
אבל על כל זה אני מוכן לסלוח להם. הם מבוגרים, שיעשו מה שהם רוצים. אבל פדופיליה, מה שעושים הכמרים, זה אי אפשר לסלוח. אתה הורס ילדים? זה כבר שחיתות שעוברת כל גבול. אז עובדי עבודה זרה, יש היום. הנוצרים עובדי עבודה זרה, מאוד הרבה. יודעים איפה המדינה שאונסים הכי הרבה בנות? הודו. אבל הודו, כזה עדין, גנדי, כן, גנדי עדין מאוד וזה וזה וזה. אונסים בנות שם. אז למה המשטרה לא עושה משהו? היא אונסת בנות, המשטרה. ואם, כמובן, אם הבת, אם החברה הגבוהה, אז לא כדאי. אבל יש שם מיליון, מיליונים של בנות עניות, מסכנות, זרוקות. פעם עשו אונס קבוצתי באוטובוס. והיו שם תיירים, וזה התפוצץ. אבל זה כל הזמן שם. אבל חשבתי שבודה אמר שצריך עדינות. יש להודים מלא אלים. מאות מאות. יש להם אל ראשי. שיבה. לפעמים רואים פסלים, יש לו שלוש זוגות ידיים. זה דווקא טוב. יד אחת הוא מטלפן, יד שנייה שוטף כלים, יד שלישית לומד גמרא, יד רביעית מחזיק תינוק, יד חמישית שוטף רצפה, יד שישית סוחב סל מהמכולת. זה טוב. יש לך שישה ידיים. זה אפשר לוותר. אבל הוא ערום. הוא בקריסה על הברכיים, רוקד ריקוד עריות ערום. זה האל הראשי שלהם, שיבה. והשיבה הזה הוא מפסידן כפייתי בקוביה, משחק קוביה, והוא רודף ואונס נשים נשואות צנועות. זהו, והלכת בדרכיו. מהו קוביה? מהו? זה האל שלהם. לא מדבר על אלילי יוון. כולם שקרנים, רוצרים, נואפים, אינטריגות. אני מדבר היום, היום, היום. נצרות היום. הודו היום. לכן, זה לא שעבודה זרה נעלמה. אלא היא לובשת צורה, פושטת צורה. הנוצרים וזה, המערב, הם אורחים לעטוף, לכלוך במחצלאות יפות. כן, רצית לשאול שאלה? תראו איזה מעביר על מידותיו, איזה סבלנות. התאפק 54 דקות. בזכות זה תאריך ימים. במקום 120, 121. כן. אני רואה שאתה לומד בישיבה. תראה. אנשים עקומים, זה לא עוזר להסביר. אתה מסביר, הם מתווכחים, הם מביאים, ואומרים, זה לא עוזר. לא, מה זה לנסות? אבל הוא מן הנלבים ומן הולבים. הוא לא עונה. הוא לא יחיד. פעם סיפרתי על הרב שטיינמן. שמו לו פשקווילים מול הבית. שטיינמן שווה שטן מין. הוא אמר, יודעים מי עשה את זה? כן. תנו לו כסף. אמרו לו, למה? אני, יש לי עוונות. מגיע לי עונשים וייסורים. אני זקן, אין לי כוח. עלבונות זה לא מתיש. אז יש לו עלבונות, שלמו לו.
מבינים מה זה אדם ענב. יום אחד היה באמריקה, היו אלפי אנשים. אחד התפרץ, התחיל לקלל אותו, ללכלך אותו, וזה, לקחו אותו, זרקו אותו. הוא אמר, תודה רבה שלימדת אותי ענבה. יש פה אלפי אנשים, אז הוא למד אותי ענבה. חכמי ישראל הם ענבים, הם אוכלים על לבונם. ואמרתי שחייבים, ואתם לא חייב לאכול על לבונם. אבל החכמים, הם אוכלים על לבונם, הם לא משיבים. אף פעם. גם דוד שהיה מלך לא השיב. אף פעם לא השיב. והיה יכול להשיב. הוא לא צריך להשיב. שולף, יורה ומחסל ונגמר. כל הצבא בידו. לא, לא, מחל, מחל. כל אלה שמרדו מרד אבשלום מחל. לאבשלום הוא מחל. בני, בני, אבשלום. מי ייתן מותי תחתך. אתם מבינים מה שהוא אומר? אתה קורא את זה, אתה על סף התקפת לב. מי ייתן מותי תחתך? הייתי מת, והייתה איתה מלך, וגמרנו. זה אי אפשר לשער. כנראה דוד למד תומר דבורה. 5 שקלים, 2 אגורות כבר. זה לא תמיד מועיל, וכל השבטים מבזים אותו. דוד לא ענה למקללים, אף פעם, ובסוף, אחרי מרד אבשלום, בא כל העם ואמרו לו, אתה מלך. נעלבים, אתה לא מבין מה זה נעלבים, אתה לא מבין דברים כל כך פשוטים, חתיכת אידיוט ומטומטם, אתה לא מבין. הנה, הוא הבין. 1-0, נו, מה? הרמב״ם כותב שמי שהעליב אותי, אסור לי לשנוא אותו. אלא אני צריך לומר לו, למה עשית לי את זה? אבל אם אין לי על מי לדבר, אני יכול למחוק מליבי. הוא לא מכריח. אלא הרמב״ם אומר שאם זה תלמיד חכם, אסור לו לשתוק. כל תלמיד חכם שאינו נותר ונותם כנחש, אינו תלמיד חכם. אז זה סתירה רמב״ם רמב״ם. ברוך השם. סתירות רמב״ם רמב״ם, מזה אנחנו חיים. וזה גם סתירה. לא רמב״ם, רמב״ם. הרמב״ם עצמו, כל חייו העליבו אותו. הוא לא ענה אף פעם. אף פעם הוא לא ענה. מה זה העליבו אותו? שהוא כופר, אפיקורוס, שרפו לו את כל הספרים, הפיצו שהוא יתאסלם, רק זה. שהוא יתאסלם, לא יודע מה. הוא אף פעם לא ענה. ספג את כל העלבונות. ותלמידו, יוסף אבן גבר, היו מבזים את הרמב״ם, היה יוצא בקצף. כותב לו הרמב״ם, עזוב, הם רוצים לבזות אותי, תן. לי זה לא מפריע, והם נהנים מזה. זה נהנה וזה לא חסר, וקופים עד מידת סדום. נוסף לכך, זה עושה לי פרסום על הספרים. כי הם אומרים שהספרים שלי נוראים ואיומים, אז כולם קונים כדי לראות. כמה זה נורא ביום. אבל יש סיפור על הרמב״ם, בזה נסיים, ששלחו רב אשכנזי לבדוק אותו. אם באמת הוא כזה כופר אפיקורוס וכו'. בא רב אשכנזי, אמר לו הרמב״ם, מה שלום כיבודו? פדרו! כוס יין לאורח. זה יין, זה גוי מביא פדרו, כוס יין ואסור. אמר לו, אחרי נסיעה, לא שעשת יין, זה מים וזה. טוב, פדרו, תביא לאכול משהו ידי אדם. מי מביא ידי אדם? יד, יד, הרמב״ם תולש אצבע. זה שהיה קונים דרום. וכבודו לא אוכל? לא, נסיעה, אני מגיע לא אוכל. לא רעב.
אני רואה שכבודו לא רגיל לאוכל שלנו. לא, נזמין לכבודו אוכל רגיל. פדרו, תביא גדי. מביא גדי, הגדי גרזן, הורג את הגדי, שיפוד, צולל את הגדי, קטן, אוכל, כבודו רוצה מהגדי. לא, איזה נסיעה, כל הלילה, כן, נכון. יין גוי, אוכל ידי אדם, אוכל בלי שריטה. בבוקר אומר לו הרמב"ם, תשמע רב אשכנזי. פדרו הוא לא גוי, הוא גר צדק. ידי אדם זה לא ידי אדם. זה ירק בצורת ידי אדם, לכן קוראים לידי אדם. והגדי היה בן פקוע. כששוחטים בהמה ויש בפנים, לא צריך שחיטה מספיק להרוג אותו. והפעם הבאה, אל תאמין לשון הרע על אנשים. אפילו מה שאתה רואה במו עיניך, אל תאמין. ולכן, אני לא מאמין לסיפור הזה. הרמב״ם לא היה עושה דבר כזה, אפילו לאשכנזי. הסיפור הזה לא היה ולא נברא, אבל הוא סיפור יפה. מה זה לא מספיק, זה סיפור יפה. זה סתירה רמב״ם רמב״ם. מזה חיים בישיבות. מהסתירות רמב״ם רמב״ם. אם לא יהיו סתירות רמב״ם רמב״ם, על מה יהיה כל השיעור בעיון? אתה הורס כל הישיבות. הורס כל התורה. וזה, זה, לך, לך לצבא, הורס את כל הישיבות. מזה חיים, מסתירות רמב״ם, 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 גמרא, רמב״ם וזה. אומרים שרבי דוד הנגיד, נכדו של הרמב״ם, הוא תירץ כל הסתירות ברמב״ם. מזל שהספר הזה נעלם. אבל רבינו אברהם בן הרמב״ם, הוא כתב שני ספרים, שכחתי את השם. אחד שהוא תירץ כל הקושיות על מורה נבוכים, ואחד הוא תירץ כל הקושיות על משנה תורה. אבל אחד מהם לא נתפס, ויהרוס כל הישיבות. זה לא ישר. טוב, שאלה אחרונה. זה לא משנה. פנחס הוא מתגלה באליהו, הוא מופיע אחר כך באליהו. זה לא קושיה, פנחס אליהו פנחס. הרב סיודה מביא את השיטה השלישית, שזה אותו אופי. טוב, שאלה אחרי האחרונה. מה? כי זה ידי אדם. זה ירק. האם יכול להיות ירק שמאחים שהכל? מה? הלאה? הוא בירך על המים ש... גידולי מים. לא, גידולי מים מברכים רגיל. גידולי מים מברכים רגיל, מפרישים תרומות ומעשרות רגיל. אגב, לידיעתכם, מי שלא חקלאי, כל הירקות משקים עם מים. אלא יש אדמה. פה זה בלי אדמה, אז בגלל... אבל לכל פנים, איך אפשר לברך על ירק? אם זה ירק, שזה לא העיקר של הצמח. למשל, אם אתה אוכל התוכו של עץ התמר, איך זה נקרא? איך? לבבות דקל, שהכל. כי זה לא העיקר. טוב, תירצנו. אבל למילא הסיפור הזה לא היה. אז באתי לבקשי קושיות.